בקיצור, אלוהים ברא את העולם, שבע ימים, כמובן, כאילו, איך הולך? שישה ימים, שישה לילות, נכון? ביום השביעי, שבת דווי נפש. בא לסגור את השערים, ללכת לנוח קצת בשבת, גם אלוהים מגיע לו מנוחה. פתאום הוא שומע, מישהו מתקרב, הוא רואה את הג'ירפה, רצה אליו, מה זה, מה, איך עשית אותי, איזה גבוהה אני, מה זה הצוואר הזה, מה זה הכתמים האלה, לא רוצה, תחליף, תשנה, תחליף, תשנה, תחליף, תשנה. אומר לו, מה, רגע, רגע, מה קרה? תחשבי איזה גבוהה, אתה רואה את כולם מלמעלה, מגיע לעלים הכי ירוקים של העץ. מה רע? היא חושבת, חושבת, ואללה, מבסוטה, הולכת. הוא גם אומר, ואללה, טוב, בא לסגור, זה, פתאום הוא שומע, בום, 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 רואה את הפיל בא מרחוק, בא לו, מה זה, חזית אותי, אני שמן, אני זה, מה זה, אוזניים עליהם, מה זה החדק הזה, תחליף, תשנה, תחליף, תשנה, לא אומר לו, רגע, רגע, שנייה, תראה איזה גדול אתה, מי יתעסק איתך? חוץ מזה שיש לך את החדק, אתה יכול להביא את האוכל עד הפה, ולעשות לעצמך מקלחת, יותר טוב מזה? הפיל אומר, וואלה, הולך, מבסוט, נהנה רצח. אלוהים אומר, טוב, זה היכל, זה פתאום התרנגולת באה, הוא לא אומר, טוב, תקשיב, תקשיב לי טוב. או שאתה מקטים את הביצים, או שאתה מרחיב לי את הראש, את התחת.